הקדמה לתלמוד עשר ספירות, אות י' א'. אמנם אנו מוצאים ורואים את דברי חכמי התלמוד שהקלו לנו את דרכה של תורה יותר מחכמי המשנה. כיצד? כי אמרו, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אפילו שלא לשמע. ומתוך שלא לשמע, בא לשמע. ונתנו גם תירוץ, והיינו משום שהמאור שבא, מה חזירו למותר. אז מה מובן בזה? מה יותר קל בזה? אם היה אומר לנו שנתנו לנו דרך אחרת, ניחא, הייתי מבין. אבל פה אומר לנו שזה דרך יותר קלה. הקלו לנו. מה קל? זה קל לעבוד, לעסוק בתורה ומצוות? אז בואו נראה למה הכוונה. הרי שהמציאו לנו עניין חדש במקום הסיגופים המבואים במשנה באבות. אז בואו נעשה סדר קודם. מה זה עולם הזה ומה זה עולם הבא? מה אמרנו? עולם הזה זה הרצון לקבל. עולם הבא זה הרצון להשפיע. אבל על מנת להשפיע, הוא נמצא גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. הרצון לקבל נמצא גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל על מנת לקבל. זאת אומרת שאנחנו צריכים עולם הבא מתוקן. צריכים לקנות את העולם הבא. מה זה לקנות? שיהיה לנו רצון להשפיע, בעל מנת להשפיע. ועולם הזה מתוקן, שיהיה לנו רצון לקבל, בעל מנת להשפיע. כאשר אומרים לנו שיש לנו סיגופים, מה זה סיגוף? שאני מושך את האור לרצון לקבל, וכשמגיע האור לגוף, לרצון לקבל, למלכות, אני דוחה אותו. כמו צמצום א'. אז נתנו לנו עניין חדש במקום הסיגוף. למדנו מה זה סיגוף? גוף מצד עצמו זה מלשון נגף, מוות. מתי? אם האור יבוא לרצון לקבל, שהוא לא בעל מנת להשפיע, זה מוות. אז נתנו לנו דרך עבודה. אם אנחנו מקבלים את האור, ואנחנו דוחים אותו, זה נקרא סיגוף. אבל כשהוא בא לרצון לקבל, אומרים לנו דבר אחר עכשיו, תעבדו בצורה אחרת. במקום לעבוד כמו בצמצום א', תעבדו כמו בצמצום ב'. אותו רעיון. במקום לעבוד בדרך של קו אחד, שהאור יבוא לרצון לקבל, תדחו אותו, תעשו אור חוזר המלביש, ותקבלו את האור, תעבדו בג' קווים. ימין, שמאל ואמצע. דיינו, תלכו בדרך של תורה, דרך של התבטלות, תהנו מאוד כמה שיותר מדרכה של תורה, ומתוך שלא לשמה, יבוא אחר כך להתעסק ברצון לקבל לשמה. כי מה זה לשמה? לשמה זה שאני יכול לקבל במנת להשפיע. אז תתחיל משלא לשמה. מה זה שלא לשמה? לא למען המטרה. כי להיות רק משפיע בעל מנת להשפיע זה לא המטרה. אומר, קודם תהיה משפיע בעל מנת להשפיע, ורק אחר כך מקבל בעל מנת להשפיע. בדרך הסיגוף, רואים אני יכול לוותר על הרצון לקבל,
שזו דרך עבודה מיוחדת, אז אני אוכל לקבל באמונת להשפיע. וכמו שאני, נראה לי פה שמה שהתכוון בעל הסולם שזה יותר קל, שהיא דרך יותר ארוכה. יותר ארוכה הדרך שנתנו לנו חכמי התלמוד מהדרך של חכמי המשנה. היא יותר ארוכה, אבל היא יותר אפשרית לנו, לכן היא יותר קלה. זה כמו לא לעלות במצוק יותר. כי במצוק אנחנו עלולים להתרסק. נתנו לנו דרך של עלייה במדרון בדרך לא תלולה, אלא בדרך שמשלבת באלכסונים, בדרך של צמצום בית. וזה במקום הסיגוף. כי סיגוף זה דרך קשה מדי, ואנחנו עלולים להתבלבל בדרך וליפול ולהתרסק. ולכן אמרו לנו המאור שבתורה מחזיר עולמותיו. שיש בו די כוח להחזירו למותיו ולהביאו לעסק התורה והמצוות לשמה. דהיינו לעבוד בצורה של רצון לקבל באמונת להשפיע. שהרי לא הזכירו כאן הסיגופים. אלא רק שהעסק בתורה ומצוות בלבד מספיקים לאותו המאור מחזירו למותיו. שיוכל לעסוק בתורה המצוות בכדי להשפיע נחת רוח ליוצרו ולא כלל להנעת עצמו שהוא נקרא לשמה. בא רצון לקבל. אז אם נסתכל על הפסוק הזה, על האות הזאת באופן רגיל, אמר לנו כך, שיש איזושהי דרך של עבודה. יש דרך של עבודה של סיגופים, שאמר לנו שזה מה שנתנו לנו חכמי המשנה, שאמרו לנו, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תשען, וחייצר תחיה, ובתורה תעמל. הכל בקושי, בסבל, בכך שאדם לא מרגיש את השמחה. אבל אחר כך יהיה בסדר. השאלה כמה אדם מסוגל, כמה הוא יכול להיות גמל. כמה הוא יכול להיות גמל ללכת במדבר וללכת וללכת וללכת, לשאת עליו עוד ועוד. ובכל רגע שנוסע עליו הוא שואל, מה עוד אפשר לקחת על עצמי? מה עוד אתה יכול לשים עליי? אומר בעל הסולם, ראו חכמי התלמוד, שזה עלול להיות מסוכן, שבן אדם יכול להתרסק באופן הזה. נתנו לנו דרך אחרת, של תורה ומצוות, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. עסק בתורה ומצוות. מה זה אבל עסק בתורה ומצוות? מה, לשבת וללמוד? מה, לקיים הלכות? מה זה תורה ומצוות? לא מסביר. אומר, אבל אפילו שלא לשמה. פה אולי זה יכול לתת לנו קצת הסבר. מה זה אפילו שלא לשמה? אומר, עצם ההתעסקות בדבר, זה מאיר לך. כי בהתחלה אתה לא יכול לראות את ה... שלא לשמה, הכוונה שאתה לא יכול לפעול ישירות על המטרה. כשבן אדם הולך בדרך ארוכה, אז הוא לא רואה תמיד את ההתקדמות. כשהוא הולך בדרך קצרה, כשהוא עולה על מצוק, כל תנועה הוא מתקדם יותר. כשהוא הולך בדרך ספירלית, הוא לא מרגיש את ההתקדמות, אבל רק כשהוא מסתכל אחורה, הוא אומר, תראה כמה התקדמתי. וכשהוא עולה במצוק, כל תנועה הוא רואה התקדמות. זה נדמה לי שהוא אומר פה, שהמאור שבתורה מחזיר עולמותיו. מה זה המאור שבא?
שיש אור בזה שאתה מתעסק בתורה ומצוות, ואפילו שאתה לא מרגיש את הסיגוף הגדול. אתה לא מרגיש שאתה צריך להתרסק כל פעם מחדש. אלא לאט לאט יפעל. מה הבעיה אבל בדרך הזאת? יש בזה בעיה גדולה. שאתה לא רואה בזה מטרתיות. אתה אומר, רגע, אבל איפה? אני לא רואה שאני מתקדם. אם היית מראה לי שאני מתקדם, הייתי עושה את זה. אבל מה הבעיה? במקום שאני רוצה להראות לך שאתה מתקדם, אתה צריך לוותר על הרבה מאוד. אז לא היית מוכן לוותר. אז זה סתם שקר שאני אומר, טוב, אם הייתי רואה שאני מתקדם, הייתי מוכן לפעול את זה. אומרים לך, תפעל בהתמדה. עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם ועוד פעם. שזה מתוך המאור שבתורה. לא אור, מאור. מרחוק יעירו לך, ולאט לאט יקדמו אותך. וכשאתה עולה ככה, בדרך של חסדים, לאט לאט, בסופו של דבר תגיע למקום כזה, שיהיה לך את הכוח להסתכל אחורה ולראות שזה עובד אותך, אבל בתנאי, שזה לא אומר שתדרוך במקום. שבאמת כל הזמן תרצה להתקדם. זה נקרא עסק בתורה ומצוות. שהעסק אומר, אתה תתעסק. כמו בן אדם שמתעסק במשהו. אומרים לבן אדם, תתעסק בהליכה. עזוב אותה, תלמד ללכת. יש אפשרות שאני יחקור, יחקור, עד שאני לא אבין בדיוק איך עושים את זה, אני לא אעשה. ויש בן אדם, הוא לא תתעסק עם זה. מתוך זה שתתעסק, בסוף תלמד את זה. ויש אחד אומר לו, אני למד את התיאוריה, עד שאני אדבר ב-100%, אז אני נוגע בזה. הוא אומר לו, לא, אפשר להתחיל לגעת בזה, להתחיל להתעסק עם זה, ומתוך הפרקטיקה אתה תלמד כבר. לכאורה זה פחות טוב. זה יותר, לוקח יותר זמן. אבל לפעמים אין ברירה. כי אם בן אדם לא יעשה את הסטאז' הזה בחיים, יש סיכוי שהוויתור על ההתעסקות בזה תרחיק אותו לגמרי מהדרך. עצם ההתעסקות בזה נותן לנו קצת מאור. כמו אומרים לבן אדם, בן אדם אומר, אני לא אוהב מחשבים. יש אנשים כאלה שהם מאוד הומנים, למשל, קשה להם להתעסק עם דברים כל כך טכניים. מה אומרים לו? תקדם עכשיו, תתחיל. קצת תתעסק בו. בעצם ההתעסקות, לאט לאט, פעם תלמד קצת פה, קצת שם, קצת זה, תסתכל מה זה עושה, מה הוא עושה, לאט לאט תלמד מזה. אבל אם אתה בכלל לא קונה מחשב, שם את זה בצד, לא מתעסק עם זה בכלל, לא תוכל להתקרב לזה. אותו דבר עם התורה. אבל אם היינו אומרים לו, תשמע, תוותר על ההומניות שלך לגמרי, תוותר על הרגל שלך לגמרי, מעכשיו אתה צריך לדעת ב-100% מחשבים. הכל במחשב. היה לו קשה. היה בא, נופל, עוזב את זה לגמרי. אבל הוא אמר לו, רק תתעסק, קח איתך אותו. קח איתך את המחשב. יהיה לך, מדי פעם תפתח אותו. אתה לא חייב כל פעם להתעסק איתו. תמשיך לרשום על הפתקים, שממלאים לך את הכיסים ואתה זורק אותם בכל מקום. תמשיך קצת. זה לא נורא. אבל מדי פעם תפתח את האוטלוק, אולי תוכל לעבוד איתו קצת. מדי פעם. אז זה מה שמציעים לנו פה. זה יכול להיות או ייתכן שבכלל יש כזה הפרש או אפילו שוני בין חכמי המשנה לחכמי התלמוד. הרי אפילו בתקופה הזאת, כמה שאני מבין, היו אנשים כמו הרשב"י וחבריו שאפילו הגיעו למדרגות של נבואה, אז הם ידעו הרי שיבואו דורות עם עוביות כזאת שהרי לא יוכלו לקיים את הנוקשות הזאת של המשנה. אז איך בכלל הם אמרו דברים כאלה שבאו אחריהם אחרים וסתרו אותם או שינו את זה? כאילו, מה, לא כולם אומרים, לא כולם באותו קו בצורה מסוימת, או לא יודע, יש כאילו, נראה כאילו שיש איזושהי סתירה בין דור. נותנים לבן אדם בהתחלה את השורש, ומהשורש הולכים לפירוט. מה שנותנו לנו חכמי התלמוד זה פירוט למה שאמרו חכמי המשנה. זאת אומרת, אם אנחנו עובדים, בסופו של דבר נצטרך להגיע לעבודה של
חכמי המשנה. רק בצורה אחרת. זה רק פירוט לתוך מה שהם אמרו. כמו שאני אומר לך, תשמע איתן, אתה צריך לעבוד עם מחשב. מחשב, רגע, או, מה אמרו לי? זהו, צריך לעבוד עם מחשב. עכשיו בא אליך, נגיד, בן אדם, קצת יותר רך, נגיד בא אליך זאב גלר, אמר לך, איתן, חמודי שלי, יש לי מחשב, רוצה להסתכל עליו, בוא תראה איזה סרט יפה במחשב יש לי. יותר רך, אבל גם אומר לך, תתעסק במחשב. אתה חייב להתעסק, רק אומר לך, זה יותר רך. למה יודע, אתה בן אדם רע, אתה לא כל כך טוב, צריך להתעסק עם דברים קשים, ויהיה לך יותר קשה אם הוא יגיד לך בבת אחת. בן אדם רע, הוא אומר לך את זה לאט לאט, אבל את אותו דבר הוא אומר לך. הם לא אומרים לנו לא צריך לתקן בעל בנת להשפיע, את הרצון לקבל. רק הם אומרים לנו את זה בדרך אחרת. לכן זה נראה יותר קל, אבל את העבודה צריך לעשות. אני גם אמרתי שיש לזה צד קצת יותר קשה. זה לוקח יותר זמן, זה יותר ארוך, אבל אין ברירה. ולכן כשבאו חכמי התלמוד, וראו שהדור עולה ופוחד, נתנו לנו עוד דרך להתעסק עם זה.